ודני כבר שלוש שנים. שלוש שנים ביחד. שלוש שנים אנחנו ביחד. אנחנו נשים את זה פעמיים, שלוש בשבוע, שעתיים כל פעם. יש לכם שם ללהקה? כן, קוראים לה בטריסטה, זה מתופפים, להקת מתופפים. רגע, רגע, לא קלטתי את השם. בטריסטה. בטריסטה? זה להקת מתופפים ולתים. ב-A כזה? בטר? ב-א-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 ב-
לא יודעים. המדריך שלנו זה גיא יונה, שהוא לא פה היום, אנחנו לומדים בראש העין. ראש העין, והגעתם דווקא לפה להופיע? כן. זאת אומרת, בטח אתם מופיעים בעוד מקומות. אנחנו מוכנים להופיע בכל מקום שהזמינו אותם. עכשיו אני אדע, ואיך יוצרים אתכם קשר? נגיד מישהו ראה את ההופעה נגנב וזה... 0522 וואלה 329970, קוראים לי ריבקה ואני אקשר אתכם עם אנשים המתאימים. יפה, זה מצוין. ותגידו, אמרתם שאתם כולכם צעירים בתחילת תיכון. כן, הוא בן 13, היא בת 16, זה הגילאים. בן 13, היא הכי גדולה, הוא הכי קטן. 13 עד 16, באמת צעירים. אבל מוכשרים. את זה ראינו, מחיאות כפיים היו פה ב... רגע, עכשיו יש לי שאלה מאוד רצינית. אבל שאלה צריכה להיות לצעירים. אוקיי, לא צעירים. כל הכבוד, צעירה בנפש. כשאתם, רגע, שנייה, אני צריך לתפרים לשאלה. כשיש מחיאות כפיים באטרף, איך ההרגשה? איך ההרגשה? זה שווה יותר מכסף, לא? זה משהו... לא, אנחנו תוך 10 דקות יש לנו עוד יוצאים. דרך ההרגשה שהמאמץ משתלם. זה משהו מיוחד, נכון? כן, זה עוזר מאוד, דרך הביטחון. דרך ההרגשה שהמאמץ משתלם, דרך הרבה גאווה. זה גם בטח עוזר למוטיבציה, להתאמן עוד. זה אימונים קשים, היית מגדיר אותם כאימונים קשים? אנחנו מתאמנים בערך שעתיים, שלוש, מאוד רציניים. כמה שעות בשבוע? שעתיים, פעמיים בשבוע, כל פעם שעתיים, שלוש. זאת אומרת 6 שעות בערך, 4 עד 6 שעות. בין 4 ל-6 שעות. יש לנו מורה נהדר שקוראים לו גיא יונה. לא הייתה רק משנה. לפעמים אנחנו מלמדים עוד 2 נגנים, שאחד פסיס, אחד גיטרית, גם עוד פפן. כרגע לא יכולה להיות כאן היום. אני לא יכולה להגיע. אז רגע, אתם צריכים בשביל כל הציוד מסעית, לא? האמת שאנחנו חלק מהציוד פה מהחוצה בתמלון, חלק מהציוד מהבתים הפרטיים. אבל איך אתם מובילים את הציוד מראש העין, נכון? או במכוניות של ההורים, או כן, במכוניות של ההורים, זה הרבה. כי זה הרבה ציוד. כן, יש עוד מלא ציוד, פשוט זה מה שהיה לנו נוח להביא לפה בלי להסתבך יותר מדי. אז זה גם... זה גם קצת קשה להכניס את זה למכונית פרטית. כן, אנחנו פה עם 3 מכוניות.